שלום, כאן יכין, מנהל הפעילות של תנועת רגבים. והיום אני רוצה לספר לכם סיפור כמעט מהאגדות. אנחנו נמצאים כאן בהר ציון, מאחוריי כנסיית הדור מציון, סמוך לחומות העיר העתיקה של ירושלים, והיינו בטוחים שכאן, בלב ליבה של בירתנו הנצחית, מדינת ישראל תאכוף את החוק. אז זהו, שלא. לפני כמה עשרות שנים החליטה כנסיית הדור מציון להקים את האכסניה שמאחוריי, אכסניית בית יוסף, עבור המתפללים שבאים להתפלל בכנסייה. אבל בגלל שהם לא רצו שהמתפללים יאלצו לעבור בסמטאות הצרות של ירושלים העתיקה, בגשם או בחום, הם פשוט חפרו מנהרה, מנהרת אקספרס שמחברת בין האכסניה לבין הכנסייה. לא יאמן, אבל כאן מתחתיי עוברת מנהרה. מנהרה שנחפרה באחד האזורים הארכיאולוגיים החשובים בעולם, ללא כל פיקוח, ללא היתר, ללא תוכניות, ללא מעקב בטיחותי. כשפנינו לעיריית ירושלים בשאלה האם ניתן היתר, אילו פעולות פיקוח נעשו בחפירת המנהרה, נעננו בשתיקה רועמת. לאחר שלא קיבלנו תשובה מהעירייה, לא נותרה לנו ברירה אלא לפנות לבית המשפט ולדרוש את חסימת המנהרה ואיסור השימוש בה. חוק זה חוק גם כאן בלב ירושלים.